טוב, אז ברוכים הבאים. אנחנו נמצאים בפורמט מאוד חדשני מבחינתנו, פורמט שבו יש גם אנשים כאן באולם כינוסים שלנו בלמדה, וגם אנשים בזום. והניסיון הזה לעשות אירוע היברידי הוא ניסיון ראשון מבחינתנו. אנחנו מאוד מקווים שהוא יעבוד בצורה מוצלחת. מה שאתם רואים מאחוריי, לאלה מכם שבזום, זו הספרייה היפה של האולם של למדה, ומולי יש קהל והם רואים את המצגת על המסך. אנחנו ננסה גם לשתף אתכם בהמשך בזום בשלב של הדיון. אנחנו במתכונת של סמינר של המרכז למחקרי סביבה וקיימות. מרכז שלנו קם לפני פחות משנה ועוסק במחקרים או מתמקד במחקרים שעניינם הסביבה האורבנית וקיימות ואיכות הסביבה במרחב האורבני. אנחנו כמובן מוצאים את עצמנו כמו כל ישראל עם תשומת הלב שמוסתת להרבה מאוד כיוונים אחרים, אבל אנחנו חושבים ומאמינים שהנושאים שאנחנו עוסקים בהם ימשיכו וממשיכים ללוות אותנו גם בעת הזו, ובוודאי ובוודאי ביתר סט עם תום הלחימה והצורך לבנות מחדש מרחבים וחלקים לא קטנים של ישראל. אני רוצה גם לומר שאנחנו רוצים גם מפה וגם מעל גלי היתר להעביר את תנחומנו למשפחות של הנופלים ולקוות לשובם של כל השבויים שלנו. אז במעבר חד מהדברים האלו, אני רוצה לעבור גם לומר מילה אחת על הנושא שלנו היום, שבעיניי הוא נושא מאוד מאוד מרכזי בהוויה גם של הימים האלה, גם בהוויה הפוליטית, ובוודאי ובוודאי בהוויה הסביבתית והתכנונית שבה אנחנו נעסוק פה היום, והוא הנושא של האמון. האמון בעצם עובר אמון ואמון של התושבים בכל גורם שלטוני, וגם דרך אגב בסקטור הפרטי, אבל בוודאי ובוודאי בגורמים שלטוניים, בין אם הם במישור הלאומי ובין אם הם במישור המקומי, הוא מרכיב מאוד חשוב וחיוני בכל מבנה של משילות, ובכלל ביכולת לנהל פוליטיקה שיש בה שיח ופוליטיקה קונסטרוקטיבית. ולכן אמון הוא אתגר אדיר לחברה שלנו, ובהיבטים הסביבתיים אנחנו יודעים שהוא נחוץ כדי לקיים ולממש משילות סביבתית, ולפעול בעצם באופן שמעביר את המסר שהפעולות הן לטובת התושבים והחברה. אז בני יעסוק עוד בהרחבה היום בשאלה של מהו אמון, מתי הוא לא מתממש ואיך ניתן לממש אותו ואיך ניתן גם לקדם אותו באופן ספציפי במערכת התכנון, מערכת שהיא כל כך חיונית לחיים של כולנו וקובעת באופן מאוד ניכר את העתיד שלנו במדינה הזאת. בני הוא חוקר בכיר במרכז למחקרי סביבה וקיימות. מרכז שלנו, כפי שאמרתי, הוקם לפני פחות משנה, ואנחנו כל חברי המרכז עוסקים בהיבטים שונים של מחקרים שעניינם בחוט המקשר ביניהם הוא עיוניות, כפי שכבר אמרתי. לבני יש ניסיון עשיר ושתי רגליים בעצם, רגל אחת שעוסקת בפרקטיקה והוא מתכנן ערים וגם יועץ בתחומים האלה וכיהן בעברו כראש תחום תכנון במשרד להגנת הסביבה, ואני רואה את ולרי איתנו, ולרי שהייתה המנהלת של בני. איזה כיף שאת איתנו ולרי, את ממש מופיעה לי כמעט ראשונה בתמונות. ולרי ברכיה, אפשר להגיד המנהלת האגדית של אגף התכנון במשרד להגנת הסביבה. בעצם בני, כפי שאמרתי, הוא גם היום חוקר בכיר אצלנו ומרכז שני מחקרים
בנושאים האלה, אני לא ארחיב עליהם כרגע. בני, הבמה שלך, יהיה לנו בערך 40 דקות של הרצאה, ולאחר מכן אנחנו נפתח את הבמה ל-15 דקות לדיון, הערות, תגובות. אז תאספו את ההערות והתגובות שלכם, אנחנו כאמור ננסה לנווט, נראה אם נצליח, בין המשתתפים בזום לבין המשתתפים כאן באולם. אני כבר אומרת למשתתפים בזום, אין מה לעשות, מי שהגיע עד לכאן וטרח יקבל את זכות הראשונים, אז אנחנו נתחיל עם אלה שבאולם ונמשיך אחרי זה עם הערות בזום, אבל גם בזום אתם מוזמנים גם לכתוב בצ'אט וננסה גם לאסוף את זה. ונילה, רק אחת אחרונה, אנחנו נשתדל להעמיד גם את המצגת ואת ההרצאה הזאת כמשאב באתר האינטרנט שלנו בהמשך, אז מי שירצה לחזור ולראות וכולי מוזמן. בבקשה בני. טוב, תודה רבה אור. לפני שאני אציג את המחקר ואת העבודה, אז רק כמה מילים אישיות. התותחים עוד רועמים, ואולי זה לא הזמן למוזה ואקדמיה, אבל אנחנו פה. ואיך אומרים, יש כנראה גם משהו, חשבתי בדרך לכאן היום, יש משהו די נאיבי לדבר עכשיו על אמון הציבור, אפילו משהו אוטופי, וספציפית בישראל, ישראל שאפילו לפני השבעה באוקטובר, כל מי שחי פה, לא משנה מה הוא עוסק ומי הוא ומה הוא בפוליטיקת הזהויות, הנושא הזה של אמון בין בני אדם, בין קבוצות שונות, בין כל החלקים השונים של הפסיפס הישראלי, הוא לא גבוה. את זה לא צריך לחקור בכלל, בשביל זה לא צריך לצאת לדרך למחקר. ובכל זאת, קרה כאן משהו, קורה כאן עדיין אירוע היסטורי, אירוע משנה תודעה. כמעט כל מה שאנחנו הכרנו עומד להשתנות ביום שאחרי, אז אפשר לשמור את ההרצאה הזאת, מה שנקרא, ליום שאחרי, וכי אחד הדברים הראשונים, לטעמי, שכאזרח, שצריך להתחיל לי לטפל בהם ולבנות אותם כמעט למעשה מחדש, זה כל הסיפור הזה של אמון, אמון הציבור במוסדות, בממשל, על כל המוסדות השונים, ולדעתי, כמו שאור אמרה גם, אני מסכים, זה שזה ערך אדיר, ואני אדבר על זה תכף. אני אציג את המחקר עוד מעט, ואני אדבר גם על האמון, ולסיום אני אתן איזשהו רעיון או הצעה למנגנון שבדקתי בכל מיני מודלים מסוימים שקשורים במנהל עסקים, בחינוך, במנהיגות, וזה הדבר הפרקטי שניתן יהיה אולי לקחת ולעשות את זה ביום שאחרי. הדגש יהיה, אני מתכנן ערים. אז את המחקר הזה עשיתי, ביצעתי אותו לפני כשנתיים וחצי, והתמקדתי במערכת התכנון בישראל, התכנון שעוסק בפיתוח ובבנייה, ונדבר על זה בהמשך. אבל בעצם כל הדברים האלה הם רלוונטיים כמעט לכל רמה והיבט, להיבט של בעיקר של האזרח וקבוצות בחברה, מול הממסד, עירייה, צבא, בתי משפט. בואו רק נזכר שעד לפני כ-60 יום, התקוטטנו פה והתעסקנו עם דברים אחרים על סדר היום של החברה הישראלית, וגם את זה צריך לזכור. כלומר, כל הרכיבים של המחקר הזה רלוונטיים כמעט לכל תחום של החיים הציבוריים בישראל וגם במקומות אחרים. למעשה, כמו שאמרתי, ולא בציניות, הסיפור הזה של אמון, אמון של בני אדם בממשל, בממסד וכן הלאה, הוא אתגר, ואנחנו רואים את זה כמעט בכל מחקר אמפירי, בכל מחקר תיאורטי. החדשות, כל אחד יגיד אם הן טובות או לא, אבל התופעה הזאת נצפית גם בעולם. ברוב הדמוקרטיות בעולם אתה רואה את התהליך הזה של ירידה של אמון הציבור בממסד כמנגנון, וגם ברעיון הזה שנקרא דמוקרטיה. זו תופעה שנצפית כבר לפחות 20-25 שנה בהרבה מאוד דמוקרטיות. קיבצתי פה כמה וכמה גרפים שאפשר לראות רובם מישראל, עדיין מערכת הביטחון, וכמובן אלה נתונים מלפני שנתיים ושלוש, עוד חלקם עוד מלפני משבר הקורונה. הם מראים שלמוסדות המערכות הביטחון, עם ההילה הישראלית של הביטחון, יש עדיין את שיעור האמון הגבוה ביותר, אבל ככל שעוברים לבתי משפט, משטרה, ממשלה, ואם הייתי מכניס פה גם מפלגות, המספרים היו יורדים עד כמעט לאחוזים בודדים של מידת אמון. אגב, אמון בין בני אדם זה דבר מדיד. יש פרמטרים, יש מתודולוגיה לנושא הזה,
אני לא אכנס לזה כאן כרגע, אבל זה בהחלט, יש ארגונים ומוסדות בעולם שיודעים איך למדוד ברמת אמון של בני אדם לאורך זמן, כמו סקרי דעת קהל, אבל להתמקד בסיפור הזה של אמון. אגב, בואו תסתכלו רגע אפילו על הקובייה הימנית מימין. אנחנו רואים פה, אל תאמצו את העיניים, אבל השמות שמופיעים פה אלה שמותיהם של נשיאי ארצות הברית, מאז אייזנהאואר וקנדי, כלומר יש לנו פה כבר לפחות שני דורות, מידת האמון בהם. מידת האמון, על הרקע רואים את הצבעים של רפובליקנים ודמוקרטים, אתה רואה שלמרות כל השינויים הפרסונליים והמפלגתיים בארצות הברית, חלה ירידה עם השנים, משמאל לימין, כלומר מהכיוונים, ירידה במידת האמון של הציבור האמריקאי, בנשיאים, בנשיאות, בממסד וכן הלאה. אז אני יודע שזה נחמת טיפשים, אבל כמו שאמרתי, התופעה נמצאת בהרבה מאוד דמוקרטיות בעולם. מה הבעיה בעצם? בואו רגע נחשוב רגע, מה הסיפור כבר? למה אנחנו מתכנסים? למה אנחנו מדברים על זה? למה זה כל כך מטריד וחשוב? הנה, כך הגדרתי את הבעיה, על פי הרבה מאוד מחקרים מהספרות. אובדן האמון של הציבור בתהליך כלשהו, פוליטי או תכנוני, או במערכת כולה, עלול לייצר שרשרת תגובות שליליות שמכונות גירעון בדמוקרטיה, democratic deficit, בה הפרט והקהילה יאבדו מעוצמתם ובעיקר אמונתם להשפיע על חייהם, ובמקרה הגרוע לגרום לאפתיה כלפי הרעיון הדמוקרטי בכללו, ואף לדה-לגיטימציה של המשילות. זאת אומרת, אמון זה לא רק עניין של אדם שאומר לא דבר אמת, נקרא למילה גם, אמת, אמון, אוקיי, הוא מדבר, אומר דברים שהם פחות אמת. לא, יש כאן משהו קולקטיבי, משהו שמסכן את החברה, וזה לא רק הדמוקרטיה כערך, זה כל הניהול, כל התפקוד של חברה מבוסס בעצם על אמון. אחד הרכיבים, אחד היותר נכון המערכות, שבהם העניין הזה מאוד מאוד בולט ומאוד חשוב וחיוני, זה גם מערכות צבאיות, אבל לא רק, אלא מערכת המשפט. ואנחנו בישראל, כאמור, עד לפני 60 יום, חווינו את המאבק הציבורי בנושא הזה. ישנה דוקטורינה בבתי המשפט בישראל, למעשה כמעט מאז הקמת המדינה, על החשיבות, ושופטים רבים דיברו על זה, במהלך הפסיקות וגם במהלך ימי עיון ובכתיבה אקדמית, כמה חשוב לשמור שלציבור יהיה אמון בבתי המשפט. כי אם לא, אם לציבור לא יהיה אמון בבתי המשפט ובממסד ובחוק, במילים פשוטות אין לנו מה לחפש כאן, זה פשוט לא יעבוד הסיפור הזה. מצד שני, זה דבר שהוא מאוד הגיוני ודי מובן. מצד שני, מצאתי את הדברים של השופט בית המשפט העליון, חיים כהן. הוא היה 20 שנה שופט בית המשפט העליון בשנות ה-60 וה-70, הוא גם היה פרקליט המדינה הראשון, אגב, ב-1948, והוא אמר דברים מאוד מעניינים. בואו תראו, הוא קצת כפר בנושא הזה, בגישה הזאת. הוא בא ואמר כך, הריצה, במקום אחר הוא קרא זה הרדיפה, אחר אמון הציבור, כמותה כרדיפה אחר כבוד. כשאתה רץ אחריו, הוא רק בורח ממך. כשאתה מתעלם ממנו, הוא עשוי להפתיע אותך. לא שתוכל להגדירו ולמדוד מידותיו, אלא תמלא אותך תחושה טובה שאינך עובד בחלל ריק, ושדבריך מעוררים הד בציבור. ובלבד שלא תעשה את מלאכת השיפוט במבט אל דעת הציבור, ולא תטור אחר אמונו. כלומר, השופט כהן מה אומר? הוא אומר, אכן, אמון צריך להיות, אבל אל תרדפו אותו. בהמשך הטקסט הזה הוא בא ואומר, אנחנו פשוט, אנחנו השופטים, הוא דיבר על עצמם, אנחנו חייבים להיות מצוינים, מקצוענים, ללא מסופנים וכן הלאה. אני לקחתי את זה למערכת התכנון, על החשיבות שלה, את הערך הזה. אז מה זה אמון? תיקה. נכון, אחמד? הגיתי את זה נכון? מה זה אמון בעצם? בואו נעצור רגע ונחשוב. אנחנו בני אדם, אנחנו זקוקים לזה, אנחנו לא יכולים להתנהל ולהתקיים ללא הערך הזה. אין ספור מחקרים פסיכולוגיים, תרבותיים, התנהגותיים נעשו לגבי העניין הזה. אמון הוא ערך. אמון הוא גם תחושה, הוא מצב. יכול להיות שהוא קיים, יכול להיות שהוא גם לא קיים. יכול להיות שהוא קיים באופן חלקי. יש מצבים שהיה אמון והוא נשבר, ועכשיו צריך לחשוב האם אני רוצה בכלל לבנות אותו מחדש. למערכת התכנון והבנייה זאת לא מטאפורה, זה דבר מאוד מאוד רלוונטי. אמון הוא מצב שבו אני, נקרא לזה אני יחיד או אני כקבוצה, אני לא רוצה להגיד פגיע, אבל אני זקוק למשהו. אני זקוק ליד מושטת, כמו באיור הזה. אני זקוק לעזרה. אני חייב לסמוך על מישהו. כשאני קונה כרטיס טיסה ועולה על מטוס,
או אפילו באוטובוס, אני צריך לסמוך על הנהג, שהוא בדק את המכונית ואת הרכב ואת המטוס, והוא יעשה משהו שאני לא מסוגל לעשות. הוא צריך לתת לי את הביטחון הזה. אז אמון הוא ביטחון, ואני לא מספיק לי הביטחון, אני צריך לדעת פה שני דברים. אני צריך לדעת, אני צריך לתת אמון וביטחון בצד השני, שהוא מבין בזה, רופא, נהג וכן הלאה, וזה גם זה לא מספיק. אני צריך לדעת שיש לו כוונות טובות. כי זה שהוא רופא מצוין, או נהג ותיק, או שף מצוין במסעדה, עדיין לא מבטיח לי שהמוצר שאני אקבל בסוף, או היחס, הוא טוב ונכון. אני צריך לדעת שיש לו כוונות טובות. זה מורכב. אנחנו לא יכולים לנהל את החיים שלנו כל הזמן לחשוב, אני מאמין לו, אני לא מאמין לו. יש כאלה טיפוסים, אתם אולי מכירים כאלה באופן אישי, חשדניים באופן בלתי, שלא מאפשר התנהלות בכלל. הבעיה בחוסר אמון קורית, היא מביאה למצב שבו אתה מתחיל לחפש אלטרנטיבות. אני לא מאמין לך, אז אני הולך למישהו אחר. מפלגה אחרת, מנהיג אחר, אוניברסיטה אחרת, מקום עבודה אחר, כל דבר אחר. עכשיו, זה לא רע לשנות ולהחליף דברים. לא פה הבעיה. הבעיה היא לגבי החיים הציבוריים והקולקטיביים, נדרשת איזשהו סוג של עקביות, כי אנחנו צריכים לנהל את החברה ולהתקדם איתה. וגם, יש מצבים שבהם אמון באופן כללי, קולקטיבי, יורד וצונח, ואתה רואה מחקרים, ואתם יודעים משהו, בישראל, לא צריך, אנחנו מעבדה חברתית מאוד מאוד מיוחדת, אתה רואה מצבים של ירידה באמון מול בני אדם, אבל עלייה במה? עלייה באמונה, פייט, כלפי רעיונות רוחניים מופשטים יותר. יש קשר בין הדברים, כי אמונה זה לא לבני אדם, אמונה זה לרעיון, בעיקר מופשט ורוחני ואחר. עוד הערה אחת לפני שנתקדם, אחד המרכיבים העיקריים באמון, בעצם שאתה מנסה לחשוב מה זה, זה ציפיות. יש לי מערכת של ציפיות מוגדרת מראש כלפי מי שנותן בי, אני נותן בו את האמון. ותזכרו את הסיפור של ציפיות, כי אני אגיר על זה ממש בשקף האחרון, אז יש למה לחכות, ואני מקווה שתתנו בי אמון, כי בעצם כל המנגנון הזה כדי איך לבנות אמון, בנוי על סט של בניית ציפיות מראש, איך לקדם את זה. ישנם, לגבי אמון הבנו מה זה, בואו נדבר על המצב המאוד מעניין של היעדר אמון. וכל אחד עכשיו, הנה, תרגיל ככה מחשבתי, יחשוב על העירייה שלו, על מקום כל מקום אחר, האם יש לו את מידת האמון וכלפי מה, אם זה לא קיים? למשל, לא למשל, קטגוריה ראשונה, יש מצב של חוסר אמון בכוונות, כלומר הציבור, ואני כמובן עוסק פה לא בפסיכולוגיה אישית, אלא ברמה של קולקטיב, של חברה, מצב כזה זה מצב שבו הציבור לא מאמין שהממסד הוא בעל כוונות כנות הפועלות לטובתו, ולכן הוא לא סומך עליו, והכי חמור, לא משתף פעולה, ולא עושה משהו במרחב הציבורי הפיזי, בהקשר שלנו. מצב שני של היעדר אמון, distrust, זה חוסר אמון באמונות ובתפיסות. הציבור, המילה תפיסה בעברית נשמעת יותר טוב מאשר כשהיא באנגלית ובהקשר נגטיבי, כמו קונספציה. קונספט. אבל חוסר אמון באמונות ובתפיסות, הציבור אינו, זה מצב שבו הציבור אינו מאמין בתפיסות העולם וברעיונות העל, במגה הרעיונות של הממסד, לא מאמין ביכולותיהם וכישוריהם של השחקנים, של בני אדם, בממסד, ומכאן גם לא מתגייס ולא נרתם לפעול על פיהם. מצב שלישי, זה חוסר אמון במבנה. הציבור לא מאמין בשיטה או במבנה היסודי של הממסד, לא מוצא הגנות או מענה לצרכיו או מצוקותיו, ולכן לא מביע תמיכה. אתם רואים פה לאט לאט את הסכנות, את האיומים שבמצבים של חוסר אמון. ויש מצב רביעי מאוד מעניין, אני פחות אעסוק בו, כמו שאמרתי קודם, יש עניין של נטייה מובנית. של אדם, של קבוצה תרבותית מסוימת שבאה ואומרת, אנחנו חשדנים מראש, מה שלא יהיה, לא מאמינים באמת לאף אחד. זה אופי תרבותי, זה מזג אנושי קיים כזה, וזה מופנה בנטייה מובנית מראש של חשדנות בסיסית ועמוקה. אז לטובת אלו מאיתנו שלא עוסקים בתכנון ערים ולא מתכנני ערים ולא עוסקים, אז אני אומר, הקונטקסט של המחקר שאני ערכתי, עוסק במבנה של מערכת התכנון והבנייה בישראל, מערכת שקיימת מאז 1965, חוק התכנון והבנייה, ועדות התכנון השונות בשלוש דרגות, ארצי, מחוזי ומקומי. ועדות התכנון השונות, ואם רק כדי לרכוש את אמונכם, אז אני רק אצביע פה מראש, זה שקף טיפה ישן, זה כבר לא שר האוצר, זה היה למשך 5 שנים. שר הפנים חזר להיות, אבל
בעצם הממשק של הציבור, של האזרח מול המערכת, הוא באמצעות אותן ועדות תכנון, וזה בעצם מה שאני בדקתי במאמר, במחקר שלי, אבל כמובן אני מזכיר, אפשר לקחת את זה כמעט לכל תחום ציבורי, קולקטיבי אחר. המחקר עצמו היה מחקר אמפירי, ראיינתי עשרות פעילים, אנשי מקצוע, אנשי אקדמיה, ציבור, והצגתי להם סדרה של שאלות לגבי הנושא של אמון במערכת התכנון, למה אתם לא מאמינים, מה אתם מציעים לעשות. הגעתי להמון המון דאטה ונתונים, כמעט כולם אמרו לי בהתחלה את הדבר הברור, אין לך מה לחקור, אין אמון בישראל ואין אמון במערכת התכנון, אז אנחנו לא מבינים מה אתה רוצה מאיתנו, ובכל זאת, לפעמים גם את המובן מאליו, כדי להתקדם וכדי ללמוד. אז באופן כללי, מה גורמים להיעדר אמון הציבור במערכת התכנון בישראל? קודם כל, התהליך עצמו של שיתוף הציבור, של ההכנסה של הציבור, שהוא בכלל יודע על מה שקורה ליד הבית, זה בשלב מאוחר יחסית, שבו התכנון כבר נמצא בשלב מתקדם מדי, כדי להכניס בו שינויים מהותיים. אנשים אומרים את זה. אתם כבר קבעתם, אישרתם תוכניות, אתם מבינים את זה אותנו כקישוט לקראת הסיום, כדי שנוכל, תוכלו להגיד ששיתפתם את הציבור. זה לא שיתוף ציבור. ואני אגע בהמשך בשיתוף ציבור באופן יותר ספציפי. שתיים, התהליך התכנוני עצמו שמוגדר בחוק וכן הלאה, ושוב, הוא השתפר מאוד עם השנים, צריך להגיד. אנחנו ב-2023, המצב היום יותר טוב מאשר בשנות ה-70 ו-2000 ובהמשך, ויש פה ותיקים ממני שיודעים את זה ומכירים. אבל התהליך עצמו, השפה, הסגנון, הוא מאפשר השתתפות, לא רק מאוחר מדי, אלא גם השפה היא נגטיבית. זה נקרא התנגדויות הציבור, השגות הציבור, הערות. למה? מדוע שהגישה לא תהיה שיתוף חיובי ומשלב מוקדם יותר? הגורם השלישי, חוק התכנון והבנייה כמעט ולא מביא, כמעט ולא, בחשבון שיקולים חברתיים, כלכליים או תרבותיים, לצורך בחינת משמעותם של על התושבים ברמה המקומית. עכשיו, הנושא הסביבתי, ואני איש סביבה, כן נכנס לזה בשניים, שלושה עשורים האלה, ונמצאת איתנו כאן ולרי, אז היא יודעת מדיוק, והיא אחראית הרבה להכנסת הערכים הסביבתיים, היא בנתה את הנושא הזה בישראל. ובכל זאת יש לנו דרך ארוכה, כשאתה מסתכל על עמי אירופה, ועל תהליכי תכנון שם, אתה רואה ששם הנושא החברתי, התרבותי, הוא הרבה יותר עמוק, הוא הרבה יותר מוקדם, ולו בדוגמה של תסקירי השפעה לחברה למשל. יש דברים כאלה. אצלנו זה אנחנו עוד לא הגענו בי. עדיין לא. במחקר באוניברסיטת תל אביב, בדקו תהליך ההתנגדויות, שזה הממשק של הציבור מול המערכת עצמה, ועלו שם כמה נתונים, אני אעבור עליהם במהרה. פחות מחמישה אחוזים מההתנגדויות שהוגשו על ידי תושבים ושכנים מתקבלות, לעומת 15% מהתנגדויות שמגישים יזמים, ו-40% שמגישים נציגי רשויות ממשלתיות. כלומר, הציבור בא ואומר, מראש אין לי סיכוי, אתם פחות מתייחסים אליי. המחקר הזה הוא מ-2018. הציבור אומר, אתם מראש פחות מתייחסים אליי, אתם לוקחים, יותר לוקחים בחשבון עמדות של רשויות וגופים ממשלתיים ושל יזמים. שתיים, יש פערים רבים ברמת הפירוט וכמות ונימוק ההחלטות בין מתנגדים ערבים לעומת יהודים, בין עניים לעומת עשירים, בין אזרחים פרטיים לעומת יזמים ומהנדסי ערים. אתה רואה מאוד את ההבדל בין מחוז תל אביב לבין מחוז הצפון ומחוז הדרום. הדמוגרפיה מוכרת לכולנו. אתה רואה את מספר הנימוקים להתנגדויות שאתה מקבל עבור תוכנית שהוגשה במחוז תל אביב או המרכז, לעומת תוכנית שהוגשה, ששם יש פחות נימוקים, פחות הסברים, בפריפריה החברתית וגם הגיאוגרפית. שלוש, במחקר שנערך, ותוכלו, יש פה למטה את ההפניה, וגם במחקר שלי, לא נמצאה אף תוכנית שנדחתה לחלוטין. כלומר, יש פה איזה מין, בצבא נדמה לי קראו איזה חטא למד, חייב לעבור. אז זה לא אמין כל כך. מה, הכל עובר, הכל בסדר, כל התוכניות מושלמות ונפלאות, זה מוריד מהאמון של הציבור במערכת. הגרפים נמצאים בו משמאל. הנה ניסוח שעורך הדין רון צין ערך, ציטט את זה באחד המחקרים גם האמפיריים שהוא ערך על הנושא של התנגדויות הציבור. הוא אומר שם כך, הוא מנסח את זה, הוא אומר, הציבור יבין או עלול להבין שהוא לא באמת משפיע וידיר את עצמו מהשתתפות בתהליך התכנוני. בטווח הקצר יהיו מי שיסמכו בכך, אבל בטווח הבינוני והארוך משמעות הדברים היא שאחד ממנגנוני הבלימה והאיזון העיקריים של מערכת התכנון יובדו. סופה של מערכת כזו המתקדמת ללא בלמים אפקטיביים, שתתנגש באינטרס הציבורי שעליו היא מופקדת. הנה הפניה למאמר מקודם.
בעולם יש את מדד אדלמן, מדד מאוד מפורסם, הוא החל משנת 2000, מתפרסם ברמה של חברות, מדינות, אפילו יבשות, לפי תרבויות גם, זה מדד מאוד מאוד ידוע, הוא בודק, עושה חיתוך בין שני צירים של גוף או חברה מסוימת, ציר האתיקה, כלומר כמה הגוף או המסד הזה ראוי, כמה הוא תקין, כמה הוא ישר, אינטגריטי, וכמה הוא קשיר, competent, יותר competent, יותר ופחות. במובן של כישורים, כמה האנשים שמובילים את התהליך התכנוני, במקרה הזה הוא הפוליטי יכול להיות, כמה הם מתאימים לתפקידם, אולי הם לא מוכשרים לתפקיד שלהם. ואתם רואים פה, זה לקחתי את אחד הגרפים המעניינים, אפשר לראות פה ש, שימו לב, הממשלים, התקשורת, הם נתפסים ככי פחות בעלי אמון, אנשי עסקים יותר ימינה, כלומר יותר קשירים, אבל לא במצב גבוה, וה-NGOs במצב יחסית היתרו, הארגונים הלא ממשלתיים, אגב במחקרים ספציפיים, ארגוני סביבה, והיום אקלים, נתפסים אפילו בתוך הארגונים הלא ממשלתיים, עוד ברמה יותר אמינה ואוהדת. יש מדרג. הנה כמה תובנות כלליות מהעולם לגבי אמון שהמדד הזה מסקר, וזה כבר תובנות של כבר כ-20 שנה, 25 שנה. שימו לב, זה מאוד מעניין, זה שילוב של תרבויות, תרבות ופוליטיקה, גיאוגרפיה. במדינות סקנדינביה, מידת האמון בממסד השלטוני גבוהה מאוד. היא בינונית במדינות מזרח ודרום אירופה, ונמוכה ביותר במדינות אמריקה הלטינית. שתיים, גם בתוך המדינות השונות יש פערים במידת האמון, בין המרכז ההגמוני, בדרך כלל, לבין הפריפריה החברתית והכלכלית. הדוגמה הבולטת היא בבריטניה, ההבדלים מאוד בולטים בין לונדון, כמרכז שלטוני והגמוני, לבין סקוטלנד, עם התפיסה שלה לעצמאות וזהות פוליטית נפרדת. בדרך כלל, עוד תובנה, בדרך כלל יש מידת אמון גבוהה יותר מצד התושבים לשלטון המקומי, מאשר לשלטון הארצי הפדרלי. הוא נתפס כרחוק יותר. איך בישראל, אתם שם בירושלים, יושבים וקובעים לנו פה דברים, ואתם מכירים את זה. עוד תובנה אחרונה, קיים פער ביחס לאופי וסוג השירות. מידת האמון שרוכש הציבור לנותני שירותים חיוניים, ברמה המקומית כמו בתי חולים, משטרה ושירותי הצלה, היא גבוהה ביותר, אפשר להבין את זה, מאשר זו שניתן בגבי שירותים אחרים. חשבו על זה, זה מאוד, יש בזה משהו הגיוני, כך טוענים. הנה שני ציטוטים של נחקרים, של מרואיינים, יותר נכון, מהעבודה שלי, שמתמצטים ככה את התפיסה, את הרעיון של חוסר האמון. אני אקריא אותו. שיתוף הציבור בהליכי תכנון ובנייה הוא המתקדם ביותר בישראל, בהשוואה לשיתוף ציבור בתהליכים אחרים בארץ, של קבלת החלטות בענייני מדיניות ובכלל. אלה החדשות הטובות. החדשות הרעות הן שרמת שיתוף הציבור בישראל נופלת מזו המקובלת במדינות המערב. היא נעשית בשלבים מאוחרים מדי של התכנון, ומשכך גולשת מהר מאוד לוויכוחי נימבי וטיעונים של מיקרו. ממה שראיתי באנגליה למשל, כל הליך תכנון מתחיל בקבוצות מיקוד, עם קבוצות עניין מגוונות ומייצגות מהמרחב הרלוונטי. שם זה משהו מאוד מובנה, משמעותי ועמוק. ציטוט נוסף, אמון הציבור יתחזק כתוצאה משיתוף ציבור אותנטי. זו מילה שחזרה על עצמה בכל המחקר עצמו. אמון צריך להיות אותנטי, כי כולנו, אפשר לשחק ולהיות, אבל לא, כמו שכבר נאמר, כנראה שגם בעידן הפוסט אמת שבו אנחנו חיים היום, שאמת היא הדבר הכי הכי שעליו מתווכחים והוא לא מובן מאליו, גם לגביו הסיפור הזה של אותנטיות הוא עדיין רגש אנושי שלנו שאנחנו מחפשים אותו, את האותנטיות הזאת, ולאורך זמן. זה צריך להיות עקבי, לא לשבועיים, לא לחודשיים. אמון הציבור התחזק כתוצאה משיתוף ציבור אותנטי, והנגשת השפה באופן טבעי, ועדיף פחות להשקיע בזה באופן מלאכותי, אלא לייצר אמון על ידי צעדים של ממש. ברגע שהשפה התכנונית תהיה יותר נגישה, גם אם שיתוף הציבור יעשה במידה בינונית, עדיין תהיה נגישות גבוהה יותר, ליותר קהל, כך שיוכל באופן עצמאי להבין את הטרמינולוגיה ולהגיב, להיות מעורב או להיאבק. הנה משפט שאני מאוד אוהב, אהבתי מהמחקר. האזרח הפשוט לא צריך להיות תלוי בגורמי מקצוע כדי להבין מה בונים לו ליד הבית. הוא אמור להבין את זה איכשהו בדרך כזו או אחרת בעצמו. מה האוסף של ההמלצות, לא רק שלי, שאספתי
מהתצפיות ומהנתונים ובעיקר מהרעיונות. קודם כל, אמון זה דבר שניתן כאמור לבנות אותו, זו פעולה אנושית, זו פעולה חברתית, אם זה קצת ירד אפשר להחזיר את זה, לא תמיד, זה לא אוטומטי, אבל אפשר לעבוד על זה, ועל זה אני מדגיש תכף בהצעה שלי. אז המלצה הראשונה, הכשרת אנשי ממשל ברמות השונות, העוסקים בתכנון לשם הבנת צורכי הציבור ולא רק צורכי המדינה. אני יודע, נאיבי, כן הלאה, לחשוב על זה, לדבר, זה איך כמו מישהו אמר לי, זה כמו לוחות הברית, שכתוב שם כל מיני דברים שהמין האנושי לא עומד בהם. אז על מה מדובר? ובכל זאת. שתיים, שיפור שפת התכנון כך שתהפוך לידידותית, פשוטה ומובנת יותר. בזה נעשו שיפורים, בעיקר בזכות הקורונה, אני תכף אראה כמה דוגמאות. שלוש, הגברת השקיפות של הדיונים באמצעות שימוש בכלים טכנולוגיים פשוטים, ותודה לקורונה. רוב הדיונים היום, הפורמליים של הוועדות, רובם פתוחים בזום, אתה רק נרשם וכן הלאה, הפרוטוקולים עושים יחסית באופן מהר, וניתנים לצפייה וברשת וכן הלאה. אז צריך להגיד גם מילה טובה, עוד לפני הקורונה זה התחיל, אבל בזכות המקרה הוא זה התחזק. ארבע, עוד המלצה. כל כך פשוט, כל כך מובן, אכיפה קשה כנגד נציגי ופקידי ממשל שהואשמו בשחיתות שלטונית או תכנונית. זה צריך להיות קו אדום בורדו עבה. עכשיו שוב, יש לי פה בסוף רשימה שאין בשקף של כל האתגרים לכל הנושא הזה, אז אני אגיע לזה ככה תכף בסוף. אבל בכל זאת, זה דבר שציבור צריך לדרוש את זה, צריך להיאבק על זה. עוד המלצה זה שהמדיניות עצמה, התכנונית, צריכה להיות שוויונית ועקבית. אין איפה ואיפה. שלא יתקבלו החלטות שונות לחלוטין, בתוכניות שהן מאוד מאוד דומות במהות שלהן. נכון שהגליל זה לא הנגב ותל אביב היא לא ירושלים. זה כל מי שחי בישראל יודע. ובכל זאת, נסה כן למצוא איזושהי תחושה, לא רק שתגביר את האמון, אלא שתייצר תוכנית ותוצאה טובה יותר, ותחושה של שייכות לאנשים, וזה גם עניין של, צריך להגיד, של צדק. השארתי את זה כאן כציטוט מראש, כי זה פשוט אומר את הדברים בצורה מוברה, בשביל מה כל זה? גם לציבור יש פה מטלה, זה לא רק ראשי הערים, מהנדסי הערים, יושבי ראש ועדות, וכן הלאה, ופוליטיקאים ואחרים. גם הציבור יש לו פה עבודה בשיעורי בית. הציבור חייב לגלות יותר אכפתיות, ויותר עניין בקבלת ההחלטות התכנוניות. הפסיביות של הציבור, שימו לב, הפסיביות של הציבור היא זאת שמאפשרת להנחית עוולות תכנוניות שהן בכייה לדורות. הרי לא בונים, אנחנו לא עוסקים פה בקמפינג שבונים ליומיים. זה בנייה לדורות, לפחות. אז בואו נעשה את זה והציבור צריך לקחת את זה. עכשיו תראו, המחקר התחיל עוד לפני הקורונה, נערך במהלכה, ואז ראינו פה את ההמשך של ההתערות של החברה האזרחית בישראל בעניין המשפטי, והיום בכלל עם המלחמה וכן הלאה. כלומר, שוב, נזכור מה שאמרתי מההתחלה, הסכנה היא האפתיות של הבוחר, של הציבור, של היחיד והקבוצה. זו הסכנה הגדולה ביותר. במילים אחרות, אם תרצו ככה לצייר את זה גרפית או לתמצת את זה, שיתוף ציבור מלמעלה כלפי מטה כבר מתקיים כאן בישראל כמה עשרות שנים ברמה כזאת או אחרת. סליחה. השתתפות של הציבור מלמטה, bottom up, זה גם מתקיים פחות זמן וזה רק משתפר. תמיד יש מה להיות יותר טוב, זה ברור. אבל לדעתי ולדעת מה שהרבה מהמרואיינים אמרו לי, וגם אתה רואה את זה, יש מחקרים מראים את זה, הרצון הוא לייצר יותר שותפויות, partnerships, ממש עסקה, חוזה, בין הציבור, בין הקהילה, לבין יזם, עירייה או משהו אחר. כשאתה מעורב, אתה פחות תתנגד. כשאתה מעורב, אתה תיתן יותר אמון בתהליך, כי אתה בפנים פשוט, אתה באותה סירה. ויש לכולם איזשהו, זוכרים את הסיפור של הכוונות, יש עניין של כוונות יותר טובות לעתיד הרחוק. אז הנה, שיתוף, השתתפות, השאיפה, החזון צריך להגיע ליותר שותפויות. ושוב, יש לנו בישראל כבר כמה דוגמאות פה ושם, לנושא הפסולת, לנושא שטחים פתוחים, פארקים, גן קריית ספר בתל אביב, עמק הצבעים ובירושלים, וכן הלאה. זה צריך להיות יותר ויותר, במידת האפשר. דיברתי בתחילת השיחה על בתי המשפט ומערכת המשפט. יש מאמר, אתם יכולים לקרוא את כולו, של השופט בדימוס אליקים רובינשטיין. זה
שני חורפים כבר אחורה, עוד לפני הנושא של הרפורמה וההפיכה המשפטית פה, הניסיונות, הוא בא ודיבר שם על אמון הציבור במערכת המשפט, והוא דיבר את הדברים הכי פשוטים, הוא קורא לזה המשולש הזה, השיח צריך להיות של מבוסס על הדיאלוג בין בתי המשפט לציבור, צריך מבוסס על שקיפות, יעילות, כלומר גרירת רגליים ומריחת משפטים על פני זמן מורידה מהאמון, וחיבור, חיבור הכוונה, מה ההפך מחיבור? ניתוק, ניתוק מהמציאות, מהערכים, מהמרחב הפיזי של ישראל. אלה שלושת העקרונות שלו שיכולים לחזק את הנושא של האמון, ולא רק במערכת המשפטית. אז כאמור, שיתוף ציבור נעשה, יש המון אני רק אעבור על זה, הנה דוגמאות, מצד ימין המודעה הקלאסית של העיתונים של ימי שישי, טובי אופטימטריסטים עושים על זה קריירה, קשה לראות הכל, קשה להבין, זה השפה, זה המיקום, זה הסגנון, אנחנו כבר בעידן דיגיטלי הרבה מאוד שנים, אתם מבינים לבד מה אני מתכוון, אז נכון, המודעות שופרו, המודעות עצמן, השפה, הגרפיקה, כמובן, מניחים את זה על פוליגל, כבר על הגדרות, על העצים, אתם רואים את זה, זה כבר קיים לא מעט שנים, וזה מבורך וטוב, והנה המודעה בגרסה של מנהל התכנון, המאוד עדכנית, ובאמת גם בעיקר זה השפה, לא רק הציורים והגרפיקה, או שפה של מפה, קישור QR, לראות לחיבור למסמכים, עמוד אחד ולא גיליונות ארוכים מדי, על זה צריך לברך. זה סוג של, זה לא שיתוף, זה חלק מהתהליך הפורמלי, אבל בכל זאת זה כלי מסוים. אירועי שיתוף ציבור הפכו להיות דבר מאוד נפוץ בישראל, יש 15 שנים האחרונות, כמעט כולם עושים את זה כל הזמן. וכמעט על כל במרכז, בפריפריה, לכל נושא, לכל תחום, בכל המגזרים, זה דבר שנעשה, ויש לברך על זה. ב-2017 גם משרד ראש הממשלה הוציא את מדריך שיתוף הציבור בעבודת הממשלה, שווה לעיון בו, הוא נותן שם תובנות מאוד טובות וחשובות. לפני 20 שנה היו ועידות אזרחים בישראל, ולרי זוכרת את זה היטב, יש תהליכים שיותר נפוצים בעולם, כמו תהליך שרת, התכנסות של ציבור ואנשי מקצוע ל3-4 ימים כדי לגבש תובנות ורעיונות על הנושא הזה. אגב, טכנולוגיה, שיטה מצרפת של המאה ה-19, מכאן המילה, שרת זה כרכרה של רעיונות. אבל בארצות הברית למשל, בקהילות רבות שמה, תהליך השרת הזה הוא מאוד מאוד נפוץ ופופולרי. גם בישראל יש כמה שיודעים איך להוביל ולנהל את זה. אבל מה הסיפור עם ההשתתפות או השיתוף הציבור? צריך מאוד מאוד להיזהר מהמצב הזה שזה יהיה בלוף, שזה יהיה מס שפתיים, טוקניזם. חלומו הרטוב של כל אקדמאי, מאמר קלאסי מלפני כיותר מ-50 שנה, ארנסטיין חיברה אותו, סולם ההשתתפות. יש פה, היא באה ואומרת, הנה, 8 דרגות יש של, סוגים של שיתוף ציבור, מהנמוך ביותר, שזה בעצם מניפולציה או תרפיה. בישראל, נעבוד עליכם, זה בעצם לא שיתוף, עולה למעלה סוג של מס שפתיים, אנחנו מתייעצים עם הציבור, אנחנו נעשה ריצוי שלו, או רק נדווח לו, השאיפה צריכה להיות לעלות בסולם, להגיע למצב של באמת כוח לאזרחים, של שותפות, שזה עניין של שותפות, ההצלת סמכויות, להגיד לציבור, לקחו, השטח הזה הוא שלכם, הפארק הזה הוא שלכם, תנהלו אותו. והענקת שליטה וניהול, כלומר, לא כל שיתוף ציבור הוא באמת אותנטי, הוא צריך לדעת כזה כדי להגביר את האמון, לעלות בסולם ההשתתפות של ארנסטיין. אני לקראת סיום כמעט. מה אני מציע? קראתי, שמעתי, למדתי, ואז אמרתי, הסתכלתי על מנגנונים של בניית אמון בעסקים, במערכות חינוך, בממשלים אחרים, וההצעה שלי, קודם כל לקרוא לזה מנגנון תמה, תכנון מבוסס אמון. יש לו 3 שלבים. 3 שלבים למנגנון הזה, לכלי הזה, למודל הזה. השלב הראשון, הוא חייב להיות הראשון, זה בניית אמון שמבוסס על הכשירות. כשירות הכוונה, בני אדם, של יושב ראש הוועדה, ראש העיר, מהנדס הוועדה המקומית, אנשי המקצוע במשרדים השונים, וכן הלאה וכן הלאה. קשה ללמד אדם בוגר, ועם כישרונות וכישורים, דברים שהוא לא תמיד יאהב לדעת, אבל יש אפשרות קצת יותר לעורר רגישות לנושאים האלה. 4 הנקודות שאתם רואים פה, אלה בהם מעשה ציפיות, זוכרים? הרכיב המרכזי באמון הוא מה הציפייה. כשאזרח מתלונן או מגיש תוכנית, הוא צריך לדעת שמי שמקשיב לו, יהיה לו יחס מכבד לידע שלי, למידע שאני מביא, ליכולות שלי, לשיקול הדעת של אחרים,
ליזום, ליזום באופן יזום, בואו תושבים, כנסו אלינו לתהליך עצמו, וגם לסייע לאחרים ברכישת כישורים. כישורים זה, זאת יכולת שניתן ללמוד אותה ולשפר אותה, או לפחות לעורר את הרגישות לעניין הזה. ברגע שהאדם קשיר יותר, מידת האמון בו תהיה גבוהה יותר. קשיר זה גם עניין של התאמה, לשים את האנשים היותר מתאימים והטובים יותר בתפקידים השונים. זה נכון לשירות הציבורי, המקצועי, ויום מן הימים נקווה גם למגזר הפוליטי, שזה כבר עניין רכיב אחר, כי פה מדובר על ערכים. השלב הבא, שוב, זה שלבים. אחרי יצירת הקשירות, לייצר חוזה. כתוב, לא כתוב, משפטי, לא משפטי. אבל ליצור מעין אמנה, מעין איזשהו רעיון, שתהיה לגביו הסכמה כמה שיותר גבוהה. שבה יהיה תיאור של הציפיות. אי אפשר להבטיח הכל לכולם כל הזמן. לא כולם יצאו עם כל תאוותם בידם. זה אומר, אני רוצה פה לבנות, הקבלן רוצה יותר אחוזי בנייה, הציבור רוצה יותר שמורת טבע ופחות. אי אפשר, בטח לא בישראל, ראו הרצאה ומחקר נושא אחר שלי, בנושא נימבי. ישראל מיוחדת. אנחנו לא קליפורניה ולא נמיביה. אין לנו מספיק שטח, ויש פה בעיה בנושא הזה. אז צריך לקבוע קביעת גבולות וסמכויות של התהליך עצמו, וצריך, שוב, סליחה על הנאיביות, לכבד הסכמים. זאת נורמה, זאת נורמה שאפשר יותר לדרוש אותה ולהגיע אליה, ושזה יחזיק לאורך זמן. לא למערכת בחירות אחת, בין אם היא לארבעה חודשים קדימה, ובין אם זה לארבע שנים קדימה. חוזה זה חוזה. לבריטים, אצל לבריטים, בתרבות הפוליטית הבריטית, יש לנו מושג שנקרא כללי המשחק, the rules of the game. זה קדוש. השלב השלישי, אחרי שבנינו את כשירות האנשים ויצרנו חוזה, תקשורת. ואני לא מתכוון פה רק לקבוצות וואטסאפ, ותקשורת טכנולוגית, טלפונית או אחרת. אני מתכוון לדיאלוג. לדבר הבסיסי הזה, שבקורונה, תזכרו פעם, מאוד התגעגענו אליו. לעמוד ולדבר אדם מול אדם, נושם, להתווכח ולא להסכים, אבל תקשורת. והיא צריכה להיות מבוססת על ארבע עקרונות האלה. זה המודל העסקי, הרכיב האחרון שמצאתי שם בספרות. שוב, אמירת אמת. וזה, פה יש אתגר גלובלי היום, כי האמת כולה, ואנחנו כישראלים המתבודדים מזה, לא צריך לתת לכם דוגמאות, אתם מבינים מה אני מתכוון. יש לך, אספת נתונים, דאטה, אינפורמיישן, מידע, שתף אותו, עד כמה שניתן. מגבלות משפטיות, מגבלות אתיות, בסדר, שתף אותו. אתה יודע על סכנה למי התהום באזור מסוים? על מבנה מסוכן, חובתך לשתף. טעית, שגית, קורה. זה אנושי, כולנו טועים. תודה בזה. מידת האמון תקפוץ למעלה. לא בכל מקום, לא בכל מצב, לא בכל אירוע. אבל יש למצוא את הדרך עצמה להודות בטעויות ובשגיאות. וכמו שאמרתי קודם, אותנטיות. חברו את כל הדברים האלה, זה קשה מאוד. איפה יש למצוא בישראל מערכת, גוף, מנגנון שיעמוד בכל הדברים האלה ולאורך זמן? והנה האתגרים. מדובר פה על שינוי תרבותי. מה, אני, אתם, או ועדה מחוזית דרום, או עיריית כפר סבא, תיקח עצמה את האחריות לשנות התרבות בישראל מתרבות של חוסר אמון ושל אדנותיות לתרבות של הרמוניה ושיחה? זה לא יקרה מחר, זה גם לא יקרה בעוד חודשיים. אבל יש סיכוי גבוה שנהיה יותר רגישים למושגים האלה, כי ביום שאחרי המלחמה, אנחנו באמת נכנסים פה למצב אחר, ויש פה הזדמנות גם לייצר דבר חדש. כי באמת האמון הזה הוא אחד, לטעמי, אחד הדברים הראשונים שיש לשקם אותו, כי הוא נהרס ונפרץ כמו הגדר. אני רוצה לסיים בציטוט של אדם שאני מאוד מאוד אוהב לקרוא אותו. פעם היו חברי כנסת שהיו סופרים. הוא היה חבר כנסת סמך יזהר, הוא למעשה הפרלמנטר הסביבתי הראשון. הוא היה חבר כנסת מהקמת המדינה, מ-48 ועד 1967, עם הפסקה קטנה. והבטיחו לו, אתה יכול להמשיך לכתוב ולפרסם ספרים, אבל בן גוריון אמר לו, אני רוצה אותך גם בכנסת. אני צריך פה את הקול של הרוח וכן הלאה. ויזהר עסק הרבה בסביבה, ובקיימות עוד לפני שהמילה הומצאה בכלל, ודיבר הרבה על
הדיאלוגים האלה ועל החשיבות של הדיאלוג בין הציבור והחברה לבין המדינה. אז הנה הדברים שהוא אמר. ואם בא אדריכל למשל ומתכנן לבני אדם איך יגורו מבלי להיוועץ בהם, והוא מחשב להם את חשבונותיהם, איך הם צריכים לגור ומה הממוצע הראוי של התביעות שלהם ומה הממוצע הראוי של הציפיות שלהם, ולבסוף הוא מחייב אותם לחיות במקום שתכנן למענם אך בלעדיהם. הרי שתצמח מכך, הוא אומר, תופעה שאני קורא לה הפתולוגיה של התכנון, שהיא בעצם שרשרת של תגובות שליליות המסכלות את רצון המתכנן. המעונות החדשים הופכים מהר מאוד לסלאמס, והשיקום לשכונת עוני חדשה. אבל אם בא אותו אדריכל אל בני האדם, שלמענם הוא מתכנן, הוא מציע להם, אתם תגורו פעם במה שאני הולך לעצב. בואו נדבר על זה, בואו ניצור דיאלוג. הרי שאז התוצאה יכולה להיות שונה בתכלית. תודה על האמון. מי שמתעניין, המחקר כולו המפורט נמצא כאן בכותר, הוא פורסם בכתב העת תכנון באוגוסט 2022, והמלצה לספר שיצא ממש כמה חודשים אחרי שסיימתי, אני מאוד ממליץ לכם, משבר אמון של שני חוקרים מאוניברסיטת רייכמן. הם עוסקים בנושא של משבר האמון כפי שהוא משתקף בתקשורת, במדיה, בישראל ובפוליטיקה. יש לכם פה שני רכיבים שישלימו לכם את כל הסיפור הזה, והכי חשוב, לא להתייאש. תודה רבה, אני מציע שנעבור לשאלות או תגובות. אני חייבת, סליחה. אני מקווה ששומעים אותי שם גם בזור. אני חושבת שכל אחד מאיתנו חווה לעצמו, איך עברנו ממדינה שבה התרבות הייתה תרבות של סמוך, נכון? ישראל היא מדינה תרבות הסמוך, סמוך עליי. מילה כל כך ישראלית, זה ביטוי כל כך ישראלי, ואתה חושב על זה, אני כאילו לא חושבת שיש מגדיל או באנגלית. אני מצוות את זה, שולה. הוא לתת לך תחשוב על זה, אבל אין במיטב ידיעתי מגבילה לביטוי הזה סמוך עליי. כן, אבל זה יהיה בסדר. אצלנו זה יהיה בסדר. יש בזה משהו שיותר עמוק מרק trust me, זה יהיה בסדר, ואני על זה, ואני לוקח אחריות על עצמי, ואני מטפל בזה, יש לזה הרבה מאוד רבדים בביטוי הזה, ואנחנו בעצם הגיענו עד הלום למשבר המינוש כזה, ומה ש... אז זה איזושהי ככה תגובה הראשונה שעולה לי לראש, אבל יש לי שאלה. השאלה שלי נוגעת למתח הפנימי שאני מזהה בין הצורך בגמישות שלטונית בהנותיות, responsiveness בעצם, responsiveness הוא גם, הוא לא מופיע כאן, מרכיב חשוב גם בבניית אמון, היכולת להגיב באופן כן, אמיתי, אותנטי, ולהיות רספונסיבי לתגובות שאתה מקבל מהציבור, כן, ולהתייחסויות, לבין התכונה שמאוד מרכזית בעיניי, ומופיעת לנציפה, היא עקביות. בעצם אתה אמרת קודם, אנחנו רוצים שלא רק תהיה השתתפות, אלא תהיה שותפות, ולידי שתהיה שותפות, צריכה להיות רספונסיביות, צריכה להיות תגובתיות של גופים המוסדיים, ואז בעצם יש אפשרות לשינויים דחופים בהחלטות שהתקבלו מצד אחד. מצד שני, אנחנו רואים את זה למשל היום, עם החלטות שהתקבלו אך לאחרונה, כנראה לבטל את המטרו לאזור, את התכנון של המטרו לאזור השרון ורעננה וכפר סבא, כתוצאה מהענות לחלק מההשגות וההסתגלויות שהיו לאחרונה, שעלו מתוך התושבים וגם מתוך רשויות המקומיות הללו. עם החלטה שהיא כל כך קשה ברמה של ההתגיעות, היא בעצם מערערת אמון בכל המערך המתכנן של המטרו, שנראה שכאילו על בסיס איזשהו גחמה החליטו, או גחמה, או כמה הערות שקיבלו, או משהו כזה, פתאום עושים סטייה, סליחה, סיבוב פרסה ענק, מכוונה משמעותית והיסטורית לתכנן מטרו לאזור השרון, שייתן נגישות תחבורתית, ובעצם בזה מקעקעים את האמון. אז השאלה הגדולה פה היא באיזון, איך מאזנים בין
חובתיות ורספונסיביות מצד אחד, לבין הצורך המאוד חשוב במימד הזה, כלומר שאני קורא לו אמון שמבוסס חוזה, אבל שהוא בעצם באמת עקביות, follow through, אני אקורא לזה, כאילו ללכת, ללכת בהתאמה למה שהבטחת, לעשות את מה שהבטחת. אז איך, איך להזמין את, את שני הממדים האלה? ושלא אחד ישלם לחלוטין על חשבון השני, כי נראה שבישראל אנחנו נמצאים במין סיטואציה שתמיד אחד לחלוטין משלם את המחיר. אז לא שאין בכלל רספונסיביות, אבל יש עקביות, ואז זה נראה כאילו יש פה החלטות של חוק מין ראש בקיר. לעומת המימד של להיות כן עקבי, ובכל זאת להיות מסוגל לשמוע, ולהגיד לא, אני ממשיך עם התוכנית הזאת, כי זו תוכנית טובה וראויה, אף כל ההתנגדויות. בעצם תיארת כאן את האתגר עצמו, איך עושים את זה, וספציפית בישראל. אז להגיד, צריך גם וגם וגם, וזה בסדר, אבל בסוף, הדברים האלה, בעצם מה שאני באה לומר, במילה אחת, יש פה מימדים או היבטים שמתנגשים אחד בשני, ואז השאלה היא איך מאזנים. נכון, פה נכנסת הפוליטיקה ומנהיגות, פוליטיקה במובן של קבלת החלטות, שכל אחת מההחלטות היא לא טובה למישהו, והאתגר הוא פה לייצר איזשהו סוג של איזון, איך אומרים, משהו שנוכל לחיות איתו לאורך זמן, שפחות אנשים ירגישו פגועים, שיותר אנשים ירגישו מחוברים. זוכרת את עניין החיבור. החיבור של, כי ברגע שאוכלוסייה יחיד, קהילה, שכונה או עיר, מרגישים לא סופ... שלא סופרים אותנו, הם מתנתקים מהמשחק הדמוקרטי. והם יכריזו על אוטונומיות. ואז יתפצל לדבר, אמון זה דבק. זה הדבק. זה מה שמאפשר את הקיום החברתי. אם כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, תרגיל את המראה המשותף, כולם מכירים, זה מה שיצא. אין תשובת אצבע. אני חושב שהאתגר שאת תיארת מאוד יפה, עם דוגמה של המטרו, ויש עשרות דוגמאות אחרות, יכול להגיע בשילוב, שימי לב, זה השלב השני. יש בני אדם שיודעים לעשות את זה. והוותיקים פה יודעים להשיג אחורה על מנהיגות, תכונה שנקראת מנהיגות, תכנונית, מקצועית, פוליטית, שיודעים איך לחפש את הפשרות האלה, הטובות, הנכונות, ההחלטה הטובה, זאת אומנות להגיע לרגישות הזאת. אלה לא מילים סתם. כי יש בהם משאלות על שני דברים, על רגישות אנושית, ועל איזושהי הבנה, על כוונות טובות. וכאשר אתה אומר, חברים, לא כולם פה יוכלו לקבל, לצאת פה מלא תאוותם בידם. ניהול ציפיות. אני כבר יודעים מראש, לא כולם יקבלו את מה שהם רוצים. אבל בואו נדבר, ונמצא מנגנונים, פיצוי, שיפוי, וכן הלאה וכן הלאה. התקשורת לכן היא נורא חשובה. הסגנון, הרטוריקה, השפה, רטוריקה כאומנות, לא כדבר מילים סתם. יש פה חשיבות לניואנסים, ולא נכנס פה כאן, אבל ההיסטוריה התכנונית הסביבתית של ישראל מראה שהיו דוגמאות ויש הצלחות. אולי לא הרבה. אבל אני פה, המחקר הזה הוא בשביל העתיד. אין לנו ברירה. חייבים לבנות את האמון, או לפחות לראות איך ביחד בונים אותו יותר טוב, כי זה הדבק. אין לנו מה לחפש פה אם לא יהיה אמון בין הקבוצות השונות. וגם הערכת למה שנתת, הניתוח הסוציולוגי מתחילת הדברים שלך, אור, זה, הספרים פה מסבינו מלאים בכל החברה הישראלית עברה שינוי תרבותי, מחברה קולקטיבית, שהכלל והציבור במרכז, לחברה אינדיבידואליסטית, זה קורה בהרבה חברות, וזה מסביר את העניין של אני דואג קודם כל לעצמי ולדומים לי, פוליטיקת הזויות, ולקרובים לי, כי אני לא מאמין לך. אני לא מאמין שאתם תיתנו לי כך וכך. אני לא מאמין לכישורים שלך, או למקצועיות שלך, וכן הלאה. אני לא מאמין שאתה תהיה פה מחר. אני נשאר לגור פה. אתה בעוד 4 חודשים או 4 שנים, תעזוב, תיבחר, או משהו כזה. שולה? מצבא? שיש שאלה שעולה משאלות שאור, אז אתה תפלוס את הכל עליו, אתה בונה לו, מסביר את המחקבים של האמון, והקשיבות, והאתיקה. אבל אם אנחנו חושבים לסולם הזה, של השיטת הצעתות, בעצם עושה קשר בין רמה גבוהה של אמון לרמה גבוהה של שותפות, שותפות אמיתית. וזה לא מובן לזה. והשאלה בעצם אין פה, אם יש לו פעם מוטיבציה או הנכונות בכלל לבנות את ה... אמונם שרשויות התכנון יתקינו כלום, יעשו מאמץ בגלל זה. והשאלה, האם אתה באמת רואה את הקשר בין הדברים, האם אפשר לבנות, מי מחליט, האם אפשר לבנות אמון
עדיין שתהיה החלטה פוליטית, פוליטית, שבעצם הסמכות וההחלטה היא בראייה של הרשויות, האם אתה בעצם אומר שהסמכות לא צריכה להיות שם. יש פה כמה שאלות, יותר שנואנסים שבנים אני בעצם, אני חושבת להיות בסמכות, והאמון חייב להתלבות לתהליך הזה, אבל עדיין השאלה, אפשר לבנות אמון בשותפות מלאה, האם זה הדבר נכון לתכנון? כל מקרה לגופו. אין דין תכנון של עיר חדשה או הרחבה של עיר אחרת, כדין של תשתיות, ההבדלים הם שונים. אני מאמין מאוד גדול בדיאלוג ובמקצועיות, מקצועיות ובמנהיגות במקרה הזה תכנונית. ויש... בסופו של דבר, זה לא דיון של יום שישי בערב עם החברים. בסופו של דבר, הוועדה צריכה לגלות מנהיגות ולקבל החלטה. אמיצה, כואבת אולי, שלא כולם יהיו מרוצים מנה, זה בוודאי צריך להיות. אבל זה צריך להיות אחרי שבדקת את כל האפשרויות, מיצית, דיברת, חלופות כמובן, במובן הטכני, התכנוני. אבל תזכור כל הזמן את התוצאות של מה שאתה עומד להחליט, איך ירגישו עם זה אנשים שהם מרגישים פגועים, מה זה יעשה לילדים שלהם אחר כך. מחליטים פה על הרחבה של עיר, או סלילה של כביש, או הקמה של שדה תעופה באיזשהו עמק. זה לא בשביל 3 חודשים או 10 שנים. זה אמור להיות שם בין 30-50 שנה, מינימום. זה טווח הראייה. בוא תחשוב על אלה שנפגעים, האם אתה מוציא אותם מהמשחק. איך עושים את זה? ולא, כסף לא מפצה על הכל. זה, אין לי פתרונות אצבע או כסף. אני רק אומר, דיאלוג, ניהול ציפיות, עקביות, אומץ, אומץ ממש של אומץ לב של קבלת החלטה, זאת מדיניות. כן, אנחנו לקראת סיום, אני חושב, בוא, אחמד, ואז אנחנו, כן, כן. משפט קצר. אני חושב שהמדיניות הממשלתית היא ריכוזית מאוד, ושאנחנו מדברים על שיתוף שזה להגיע לרמת אימון, זה מחייב פיזור. וכל עוד שאין שינוי בשיטת הניהול והמדיניות הממשלתית, אני לא חושב, אני חבר ועדה גם 5 שנים, ואני יודע מה זה ועדה מרחבית, הכל בא מלמעלה, שזה ריכוזי, תסתכל על התמאות, תוכניות המתאר הארציות וכל ה... זה, ואני לא מדבר עכשיו על תוכניות מתחמיות, שהכל חוזר, אני, ותסתכל כמה זמן הוא לוקח, אפילו שעברנו תהליך של שיתוף, כל עוד שהמדיניות היא ריכוזית, אנחנו לא נגיע לרמה גבוהה של אמון, שזה שיתוף והשתתפות פעילה עיונית עם הציבור. צריך למצוא את האמצע בין מצב של שיתוף ציבור, אבל יש מצבים שציבור לא יכול להחליט על כביש או שדה תעופה, אלא נושאים טכניים, הנדסיים, זה טובת הכלל נכנסת פה, יש פה בדל של ערכים, הערכים שלי מול הערכים שלך, הזהות שלי מול הזהות של אחר, זה מורכב, אבל אני אומר, לפחות אם לא נגיע לזה, צריך לשאוף לזה, ויש לנו פה, ביום שאחרי, כולנו יודעים, הדברים פה הולכים להשתנות, הם חייבים להשתנות, כי מה שהיה לא יכול לחזור, ואני לא מדבר רק על הצבא, אני מוקלט, אז אפשר, אנחנו ניפגש פה עוד 2-3. אבל מדובר פה על משהו שחייב לעשות. וזה די ברור שאחד הדברים הראשונים, לא רק לי, זה הנושא של אמון, להחזיר, לבנות מחדש את אמון הציבור, בממסד, במדינה, בממשל. בואו נשאל... כן, אנשי הזום, בואו תנסו עם מי שרוצה, מי שאיתנו, אני לא רואה כל כך, אז בואי תנהל לי את זה. נפתחנו. יש... מישהו ש... עופר, אני רואה שיצאת ממיוט, אתה רוצה לקפוץ פנימה? בשמחה. בבקשה. בקצרה עופר, כי אנחנו צריכים לסיים. בסדר גמור. אני רק אספר, שוב, אני גם חבר במרכז וגם חבר מועצה בלהבים, שאצלנו נבלמו 2 תהליכים, בגלל שיתוף והתנגדות של הציבור, די משמעותיים. הראשון הוא בשיווק מגרשים לשכונה חדשה של 600 בתי אב, שיש לנו 2,000 היום. ובעקבות גם התנגדויות של, מאות התנגדויות של תושבים, זה נבלם והכניס אותנו לסכסוך מול רמי. מקרה שני, זה שהיה תוכנית לבנות איזשהו פארק ב... באזור של יער טבעי, אגם ומתקנים וכל מיני דברים,
וגם יצאו, בעיקר פעילים סביבתיים, דווקא יצאו נגד זה, וגם חשש שזה יביא גם אורחים לא רצויים, שלא נוכל להשתלט על זה, ועשינו שולחנות עגולים, ובסוף זה ירד. גם זה בוטלה החלטה כבר מאוד משמעותית, שהיה כבר השקיעו בתכנון והרבה דברים אחרים. אז אני שוב הייתי עד לשני דברים מאוד משמעותיים, שבגלל שיתוף ציבור נבלמו, במועצה הקודמת, ואני מקצר חצי דקה, מועצה הקודמת היה הרבה פחות שיתוף, הרבה יותר כוחניות, וגם אני וגם התושבים רואים את היתרונות של שני הצדדים, כי יש הרבה דברים שהם היו בהתחלה, הרבה תושבים היו נגד, ובסוף כולם מברכים על המוגמר, הקמת דיור מוגן ודברים אחרים, והרבה עכשיו יש ביקורת על זה שהמועצה יותר מדי מושפעת ונלחצת ממה התושבים אומרים, ולא לוקחת החלטות אמיצות כשצריך. נכון. אז יש פה, הנקודה של האיזון היא, גם עד כמה אתה משתף, לדווח זה חשוב, לשתף, יש לנו כל מיני קבוצות, לדוגמה בנושא ביטחון, שפשוט מאבדים עליהם שליטה, ובסוף גורמים יותר נזק מתועלת. שיתוף, נתת דוגמאות, אופר, שיתוף צריך להיות, לא על כל נושא, לא כל דבר, לא בדיוק, זה בדיוק היכולת של מי שמוביל תהליכים, מנהיג, מנהל, מפקד, כל מי שמוביל אחראי, זה נהיה של אחריות, אחריותיות יותר נכון. איך לעשות את זה? יש דברים שאי אפשר לעשות עליהם שיתוף ציבור, בוודאי. כן. תודה בני על הוצאה כמו תמיד, כיף לשמוע אותך. תודה אופר. תודה. מעניינת ומענה. עוד שאלה או הערה אחרונה מהאנשי הזום, מי שרוצה אם יש, ואנחנו... אם אין אז תודה רבה על האמון ו... שימרו על האופטימיות. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה מאוד מעניינת. תודה רבה. אני כתבתי משהו בצ'אט, אז... מה כתבת? אני לא כך רואה פה. היי. רגע. הנה, אני אומר בכנות שזה לא המחשב שלי, אז אני לא מוצא פה את ה... רגע. כתבתי שזו הרצאה מאוד מעניינת, ונושא האימון הוא נושא חשוב, שמעסיק אותנו הרבה לאחרונה במיוחד, במוסדות שמייצגים אותנו, וגם אנחנו בוחרים בהם לייצג אותנו. שזה בעצם כל המוסדות הציבוריים והפוליטיים. כן. נכון, נכון. מסכים. תודה, אגדיר, נכון? כן, היי. אהלן, עכשיו אני רואה שכן. כן, אנחנו עוד נתראה. בסדר. בטוח. תודה רבה, היה מרתק. תודה רבה. תודה לכולם.